הסבת ערבות, כאשר אנחנו עשינו עסקה עם קבלן, יש בדרך כלל בנק מלווה שנותן ערבות לכספים ששילמנו לקבלן. זאת אומרת, אם אני העברתי לקבלן 200,000 שקלים והקבלן פשט את הרגל, אז הבנק שנותן ערבות לקבלן הוא אחראי או להחזיר לי את ה-200,000 האלה, או להשלים עם קבלן שהוא על חשבונו יזכור את הדירה כדי לספק לי אותה. זה הערבות שנותן הבנק המלווה בעסקה עם קבלן. עכשיו נחשוב על מצב שמתוך ה-200,000 ששילמתי, 100,000 זה כסף שהוצאתי מכיסי ו-100,000 זה כסף שלקחתי במשכנתא. במקרה כזה, הבנק שמלווה את הפרויקט צריך להחזיר 100,000 אליי, ו-100,000 בכלל לא אליי, אלא לבנק שנתן לי את המשכנתא. לכן יש מסמך שמסב את הערבות ממני אל הבנק שילווה לי את המשכנתא. זה צריך לזכור. והרבה פעמים זה מבלבל לקוחות המסמך הזה, לכן התעכבתי עליו. ביטוחים. הבנק רוצה ביטחון בזה שהוא יצליח לקבל את הכסף שלו חזרה בלי יותר מדי להסתבך. שני סיכונים נועדו הביטוחים לחסות בהקשר הזה. הסיכון הראשון זה סיכון שאחד מבני הזוג ימות טרם זמנו, כלומר לפני שנגמרה ההלוואה. במקרה כזה הבנק חושש שמי שנשאר לבד לא יצליח לשלם את המשכנתא. ולכן אומר הבנק, תעשו ביטוח חיים. אם אחד מבני הזוג מת, חברת הביטוח סוגרת את כל המשכנתא. עכשיו, אז בדרך כלל נדרשים שני ביטוחי חיים, ומאוד מאוד חשוב לשאול את הלקוחות כשהם באים לייעוץ הראשוני, האם למישהו מהם יש בעיה בריאותית. כי אם אחד הלקוחות אומר שיש לו בעיה בריאותית, אנחנו לא רוצים להיות במצב שחתמנו על חוזה רכישה, וכעבור חודש שצריך משכנתא, מסתבר שאי אפשר לעשות לו ביטוח חיים בגלל אותה הבעיה, הוא לא יקבל משכנתא, וכתוצאה מזה תהיה הפרת חוזה. אז אם יש בעיה בריאותית, אנחנו צריכים עוד לפני שחותמים את חוזה רכישת הדירה, לעשות שני דברים. דבר ראשון, לפנות לחברת ביטוח, ולבקש לעשות ביטוח חיים על סכום המשכנתא המשוער. אם נגיד יש משכנתא של 900,000 שקלים, אז הולך אותו אחד שיש לו בעיה רפואית ומבקש לעשות ביטוח על 900,000 שקלים. חברת הביטוח בשלב הזה תבקש את כל האישורים הרפואיים ותקבל החלטה מאשרת או לא מאשרת. אם היא לא מאשרת, אז אפשר לפנות גם לחברות נוספות ואפשר לעשות עוד דברים. אבל צריך להבין שקודם כל התהליך הזה לוקח זמן. אנחנו לא רוצים בדקה ה-90 מול המשכנתא, אנחנו רוצים לעשות את זה מראש עוד לפני שחתמנו על חוזה. ואם לא נצליח לעשות ביטוח, אז אפשר לבקש פטור מביטוח חיים. זאת אומרת, הבנק לא חייב לדרוש ביטוח חיים. זה לא הוראה של בנק ישראל, זה הוראה פנימית של הבנק. הוא לא חייב את הביטוחי חיים, הוא רוצה אותם כנועל שלו. אבל כשאנחנו מבקשים פטור, הוא יכול להחליט שהוא גם מבטר על הביטוח חיים הזה. למשל, מקרה אופייני שבו מבטרים, זה אם האישה נגיד מרוויחה 20,000 שקל בחודש, ובעלה מרוויח 5,000, אז הבנק אומר, גם אם הבעל ילך לעולמו חס ושלום, האישה, אנחנו חושבים שלפי סכום המשכנתא הזה, אם המשכורת שלה היא תצליח לשלם אותה לבד בלי בעיה, אז אפשר לוותר על הביטוח חיים של הבעל. בסדר? אז זה מאוד חשוב להבין את הדבר הזה. צריך גם לעשות ביטוח לדירה עצמה. אמרנו שהבנק חושב כל הזמן בראש שאם המשכנתא לא תשולם, אז הוא ירצה להקל את הדירה ולמכור אותה. עכשיו, אם נגיד הייתה שריפה בדירה, הבנק לא יוכל למכור את הדירה, לכן הוא רוצה שחברת הביטוח תשפץ אותה והוא ימכור אותה. בדירה יד שנייה צריך לעשות את הביטוח מבנה כבר כשבאים לקחת משכנתא. בדירה מקבלן, הרבה פעמים כשלוקחים את המשכנתא עוד אין בכלל דירה, היא עוד בבנייה.
אז כל עוד זה בתהליך הבנייה, הקבלן עושה ביטוח, ומה שאנחנו עושים זה מתחייבים שכשנקבל את הדירה, נעשה ביטוח דירה ונביא את הפוליסה לבנק. למעשה מה שאנחנו מתחייבים או מסכימים, זה לא רק שנביא את הפוליסה, אלא כבר בחוזה הלוואה כתוב שאם לא נביא את הפוליסה, הבנק הוא לא בעניין של לרדוף אחרינו, אז הוא מחתים אותנו שאם לא נביא את הפוליסה, הוא יעשה ביטוח בעצמו ויחייב אותנו. אפשר לשער שזה יהיה ביטוח יותר יקר מאשר אם אנחנו נעשה בעצמנו. שמאות, אמרנו, התפקיד של השמאי זה ללכת בשם הבנק ולהעריך את מחיר הנכס, להעריך שהנכס הוא חוקי, להעריך שבכלל יש נכס. זאת אומרת, אני רוצה למשכן דירה ברחוב קצנלסון בפתח תקווה. מבחינת הבנק הוא בכלל לא יודע שיש שם דירה. יכול להיות שאתמול היה שם שריפה והבניין בכלל לא קיים. אין לו דרך, השמאי זה העיניים של הבנק ללכת ולוודא שקיימת דירה ושהשווי שלה הוא כמו השווי שבחוזה פחות או יותר, או שהוא קובע שווי לפי ראות עיניו. יש אנשים שחושבים שמטרת השמאי זה לתת שווי נמוך יותר או משהו כזה, זה ממש לא נכון. שמאי מחווה דעה על ערך הדירה. לפעמים זה תואם את החוזה, לפעמים קצת פחות, אבל זה הבעת דעה של השמאי וככה צריך להתייחס לזה. גם כמו שאמרנו, אין לבנק באמת אינטרס שהשווי יהיה יותר נמוך. הבנק רוצה לתת לנו יותר משכנתא, לא לתת לנו פחות משכנתא. אז השמאי מעריך. כשאנחנו באים לקחת את המשכנתא, הבנק נותן לנו שמות של שלושה שמאים, ואנחנו בוחרים את אחד מהם שהוא זה שיעשה את השמאות. כלומר, מצד אחד יש לנו סוג של בחירה מסוימת בין השמאים, מצד שני יש רשימה סגורה של שמאים שהבנק כביכול סומך עליהם, כדי שאם יש לנו בן דוד שמאי, לא נביא אותו לעשות לנו הערכה שהיא מופרזת. מה שכן, שמאי שקיבלנו הפנייה אליו מבנק אחד, גם בנק אחר חייב לכבד את השמאות שלו. בעבר כל שמאי היה עובד עם בנק מסוים, ואז אם מסיבה כלשהו קיבלנו שמאות ובסוף לא סגרנו, אחרי זה היינו צריכים לשלם על עוד שמאות, כי אנחנו משלמים על השמאות. כיום הבנק מחויב לכבד גם שמאות של בנק אחר.